אצלכם. לא, שב. תסתכל. זה אתה ספר צליה? מוציא כוח. מוציא את הים. שתיים לא במקום. תגידי לבועז שיקפוץ, שומע? תגיד לך למרכב. לא, כבר התאמנו 3 פעמים, הוא פעם ראשונה, חבר'ה, מה אתה רוצה? הנה, אני אגיד לכם מי זה. לא, זה בועז, אבל זה לא הרשימה. מי זה השלישי? השלישי זה בועז בן אברהם, המספר 2. הוא לא במקום כל כך. אבל זה משתפר, אתה שם לב? מה? זה משתפר. מה משתפר? המיקום שלו עדיין יושב לא טוב, הוא לא מתקרב. לא, זה לא מכונס. זה לא מכונס, הוא לא יושב זה טוב. לא קרוב. הוא לא יושב טוב. טוב, הם יעשו עוד חזרה. אני מקווה שלא ייכנס עכשיו. עכשיו הוא הולך להצטופף. הוא הלך, אז זה הדבר. למה קרוב? בסדר? עכשיו לב. כן, זה הופך. עושה שמיניה, זה קשה. עכשיו הוא סביר שישב. מצרצר שלא יצרצרו אותו. וואלה, תראה, נחמן, נסתכל לך כאן. למה לקהל הבא? אבל שלו זה לא בועז. שלו זה לייבו. עכשיו בועז יושב טוב. ולייבו ברח. עושים את זה בהרצליה, פקח מתי. חבר'ה, וזה אפילו הטקסט אני יודע לעשות. אפילו הטקסט אני יודע לעשות. לא משמעותי. מטרה לכונה. הנה, אפשר לשלוח אותם לאיראן. בקטן. תפציץ את הכור. השעה שהם באים. בורחילים המטוסים. הם חוזרים, אל תדאג. מה הם עושים עכשיו? דב. מה? עכשיו יש תרגיל לב, חבר'ה. מי זה שם? יאיר צריך חלוט קצת, אה? לא, דווקא בועז. יאיר עכשיו בסדר, יאיר כבר התאמן, זה בועז. הוא לא 3? כן, לא, הם אבל... החליפו. ליפו, אז אני סתם משהו. לא, יאיר עכשיו 3. יאיר 3? אז אם ככה זה היה בועז. בועז ישב אחר. לא, בסדר, בועז פעם ראשונה, הוא... אתם רוצים. זה הנשק הסודי שלהם נמחק, אסור לצלם. תסתכל את השושנה עכשיו, תסתכל את השושנה. זה לא שושנה, ברגר, זה לב, תכף תראה. תכף תראה מה עושים. וואלה, השושנה, לא. לא יוצא עכשיו. עכשיו יצא לעשן, אתה רואה?
מכין להם את העשן הזה? שמעון שי. שמעון, כן. שמעון? מוביל את הכניסה. ברגע, מה אתה אומר? אתם רוצים להתאמן? לא, אולי נעשה... בוא נעשה אטרקציה שעוד לא עשו, זוג התאומים עושים אותו. יעשו את זה יותר יפה ממה שאתה חושב. בקשו עשן אחר, זה משעמם. טרנר הוביל, עושים אותו טוב עכשיו? כן, הם עושים את אותו לב עוד פעם. הם לא עשו את זה טוב. עושים את הלב עוד פעם. טרנר היה מפקד בית ספר, נכון? זה הבן שלו. אבל טרנר, כן. היה מפקד בית ספר, פורמן היה מפקד בית ספר. טרנר היה מדע. יותר טוב היה. זה היה יפה. יותר טוב היה. שיפרו את זה יחסית לשנה. יש להם שושנה עכשיו סיום. מה זה? שושנה. שושנה תהיה הכל. מעולה. אתה רוצה לטיסה הזאת? תגיד, ציקי הוא קרוב של טרנר. כן, אח שלו. אח שלו, לא? אני כבר לא זוכר, הוא כבר על ידי, הוא בוגר. לא מזהה אותו. עולה להם מספיק ישן. 7 דקות. יותר מכל הטיפול כפול. יואו, איזה יופי. הם לבד כל אחד, נכון? בלי עוד